טוב, לכבוד יום העצמאות 49, כיכב דגל חדש לצידם של הדגלים המסורתיים הישראלי והאמריקאי. גבירותיי ורבותיי, דגל מיקרונזיה! בימים קשים אלה של חוסר ודאות מדינית, כשאנחנו מוקפים אויבים מכל עבר, עומדת מאחורינו מעצמת העל מיקרונזיה. אויבינו, קורו לכם, לעולם לא נצעד יותר לבד. מיקרונזיה איתנו, יש לי מיקרונזיה קטנה בלב. שימו לב, כל כוכב מסמל תושב מיקרונזי אחד. מיקרונזיה! אוקיי, אפרופו יום העצמאות, מעניין איך הפרות מתייחסות לחג הזה. כאילו, איפה את בחג? אני בפארק הירקון, אני בפיתה. איזה יופי. ברגעים אלה ממש ניטש, קרב קשה. בוא נעשה החלפות, כי יש לי יותר מדי דברים. תן לי גם את זה, תן לי את כל הדברים האלה, אני אקח אתכם. ימים אלה ממש ניטש, קרב קשה במפלגת העבודה, סביב מציאת תפקיד הולם לפרס. שהעבודה הפסידה והלתה פה חרס, עבר מין לחש בשורות, עכשיו הביתה פרס. כולם ידעו שפרס לא יזוז ממקומו, אבל איך ברק יתפוס פיקוד כאן במקומו. כולם היו אומרים אז טוב מאוד, ניתן לפרס להיות נשיא כבוד. כולם היו אומרים אז טוב מאוד, שהוא יהיה נשיא כבוד. כבוד? מה פתאום כבוד? בשביל כבוד צריך סמכויות. אני רוצה גם סמכויות וגם כבוד. כי מי זה ברק? רק בא, הוא כבר ברק. מושטר! כולם מיד ידעו אז טוב מאוד שלשמעון לא מספיק כבוד. כולם מיד ידעו אז טוב מאוד שהוא רוצה להישאר. ועוד קצת, עוד טיפ-טיפ-אלה, מעט, נו לי קצת עוד. ועוד, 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 ועוד קצת. עכשיו אני רוצה לבקש מכל הקהל, שהקהל הנפלא שישנו כאן, הקהל המצוין, איזה קהל אדיר. לא, באמת קהל נחמד. אני רוצה לבקש מכל הקהל לקבל עכשיו בהרבה חום ואהבה את הפרשה החדשה, פרשת מגה! תודו, אתם קמים בבוקר ואומרים, מה יהיה? אין פרשה חדשה. יש פרשה, הולכים לישון, בלילה יש כל מיני אנשים מכינים פרשות. אגב, אם פרשת חברון, את פרשת חברון, גילתה איילה חסון, אז מי גילה את פרשת מגה? סוזן וגה? הרמטכ"ל אמר שאם הממשלה לא תגדיל את תקציב הביטחון בצורה משמעותית, אז צה"ל יצטרך לשנות את תוכניותיו העתידיות. מה כבר יכולות להיות תוכניות עתידיות של צבא, כאילו? לנצח במלחמות, לא? כאילו מה, עכשיו הולכים לשנות את זה? כאילו, נראה לי שהתוכניות המקוריות של לנצח היו עדיפות, זה כאילו על הכיפה, כשארו עם זה, לא? או מה? כאילו. האמת היא, אני דווקא די רגוע בעניין הזה, כי בשבוע שעבר שמעתי ראיון עם שר הביטחון לשעבר, משה ארנס. זוכרים את האיש המבריק הזה? זה שגילה את ביבי, זה שהביא לנו את המתנה הנפלאה הזאת. מישה, הגאון האסטרטגי, ארץ. הוא אמר בעניין תקציר הביטחון, כן?
כאילו ארגנס כרגלו, הוא מדבר ברור ולעניין. והוא אמר, דיברתי הבוקר עם ראש הממשלה, ראש הממשלה ושר הביטחון, אמר שראש הממשלה דיבר עם האמריקאים, אמר שראש הממשלה ביל קלינטון, האמריקאים שר הביטחון ראש הממשלה, ותקציב הביטחון ראש הממשלה ביל קלינטון אמר. אז אני רגוע, כאילו אני אשלב לגמרי. ערפאת אמר לויצמן, ערפאת אומר לויצמן שצריך להקפיא את ההתנחלויות, ואילו ויצמן אומר שקודם צריך לשבור את הקרח. לא הכי פשוט להזמין טכנאי מקררים לדבר הזה. שגריר ישראל בירדן. איזה... שגריר ישראל בירדן, עודד ערן, המכהן כארבע ימים. שגריר ישראל בירדן, עודד ערן. ידעתם שבכלל עודד ערן הוא שגריר ישראל בירדן? לא, נכון? כיפה כלה עודד! עודד! שגריר ישראל בירדן, עודד ערן, הוא מכהן ארבע ימים תמימים, הגיש את התפטרותו למשרד החוץ. מכיוון שלא דווח לו על פגישת נתניהו והמלך חוסיין שבוע שעבר. לשגריר היוצא כל הכבוד. אני רוצה להגיד לכם שארבע ימים, אתה קבעת סי, יחסית לנאמן ורוני בר-און, זה כמעט אין סוף. עוד יום אחד, ואתה מקבל פרס על מפעל חיים. עודד! דוגמנית מניו יורק, לורל קייטון. אוי, זו אישה מרגשת. דוגמנית מניו יורק, לורל קייטון, השתמשה בג'ל למניעת הריון. במקום למרוח אותו, היא בלעה אותו. היא מיד נכנסה להיריון. עכשיו היא תובעת את בית המרקחת שמכר לה את התכשיר. לורל, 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 לורל. בואי, בואי, שנייה, לורל. בואי, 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 בואי. תגידי לי, מה קורה, לורל? כאילו, האמת היא שהחבר שלה גם היה מופתע מזה שהיא נכנסה להיריון. הוא אמר, מלא שהג'ל שהיא בלעה לא עזר, אבל אני אכלתי חבילה שלמה של קנדונים. ובכל זאת היא נכנסה להיריון. חבילה שלמה. קונדומים, קונדומים, בסדר, לרגע חזרתי לזאת ילדותי, השנייה. אז כל האיברים היו אחרים לגמרי. אם הייתי, אגב, קרוב משפחה שלה, הייתי לוקח אותה לצד לשיחה, אומר לה, לורל בוי, למקרה שהיא תחליט כאילו לתבוע את חברת הגלולות על זה, שכמה שהיא לא דוחפת אותם פנימה, הן נופלות חזרה לתחתונים. פשוט הייתי מסביר לה את זה. סליחה, סליחה, סליחה. אני מבקש לא לצלם את זה, סליחה, לא לצלם. לא חייבים לצלם כל דבר. אוי, לורל, לורל, לורל. או, עודד, במקרה הסתכלתי בחשבון, הסתכלתי בחשבון של הכרטיס האשראי שלי, ושמתי לב, אתם יודעים, יש נקודות, נכון? אוספים נקודות. חוץ מנקודות, שמתי לב שיש לי 1,350 מייל. מה זאת אומרת כאילו 1,350 מייל? כאילו, נגיד, אני טס עם זה לארצות הברית, באמצע הטיסה הדיילת באה ואומרת, תשמע, עברו 1,350 מייל, אתה צריך לרדת? אני נורא מצטער את זה, יש לך רק... ידיעה אמיתית ואף מרגשת. הייתי אומר מרגשת משהו. מכונאי רכב מאטלנטה בשם רנדי מלוני. איזה שמות יש להם. רנדי מלוני הוציא לאשתו גידול במוח לבד. מכונאי רכב הוציא לאשתו גידול במוח לבד בגלל שלא היה לו כסף לשלם על הניתוח. והוא לקח, קרא כל מיני ספרים, באמת תוך כדי זה ועשה את זה. למרבה הפלא, הניתוח הצליח. אפשר אפשר לזהות אותה לפי המדבקה שיש לה על הגב, מוסך רנדי. הזמרת בית מידלר רוצה ילד נוסף. אם יוולד לה ילד, אז בטח יקראו לו גימל מידלר. לא. בעיתון פורסם כי אישה מצפון לונדון קיבלה תואר אוניברסיטאי בגיל 103. טוב מאוד. האמת שהיא חיכתה עם הלימודים עד שהנינים ימותו והתפנה לה קצת זמן ללימודים. תואר בגיל 103. פסיכולוגית אמריקאית מזהירה, הצעצועים האלקטרונים הורסים לנו את החיים. לנו הם הורסים את החיים? מה יגידו הבטריות? לנו. בטרי! נתניהו הגדיר את המשבר עם הירדנים כמשברון. אז אין מה לדאוג. הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לנו זה שהמשברון הזה יתפתח למשברון בכל המזרח התיכון. ויהיה לנו מלחמונת עם טילים צ'יקים. ונשק ללא קונבנציונלי ל... ומקסימום נמות צ'יקלן. ולסיום, תדהמה בעולם המחשבים והשח. אלוף העולם בשח, גארי קספרוב, הפסיד בטורניר השחמט שנערך בינו לבין המחשב כחול עמוק. למה? אני לא מבין דבר אחד. למה לשחק נגד מחשב רק שח? למה לא עוד משחקים?
ובכן, שלום רב לכולם, אנחנו כאן באצטדיון, באצטדיון רמת גן בשידור ישיר, והערב לראשונה משחק כדורגל אחד על אחד בין אדם למחשב. בשער עומד מחשב פנטיום 586, היא מעבד תוצרת אינטל 33 מגה ג'יגה וחצי, מסך כיווני 16 אינץ', האדם מתכונן לביתה, והוא בועט, וגול! הנה, איזה קול נפלא!